שלום לכולם, ותודה שהצטרפתם אליי לסקירה השבועית. היום יום שישי, ה-28 ליוני 2013, ובדקות הקרובות אנתח את מדד תל אביב 25, את מדד המניות הכללי, את מדד הבנקים, מדד ה-S&P 500, ונסיים במדד ג'קבר. החל מיום חמישי הקרוב, הרביעי ליולי, אני יוצא לחופשת קיץ, לכן הסקירה השבועית הבאה תהיה ב-19 ליולי. בואו נעבור למדד תל אביב 25. על הגרף היומי אנחנו עוקבים אחר מדד תל אביב 25 במהלך שבעת החודשים האחרונים בהם הוא מדשדש בין רמת 1166 הנקודות כתמיכה לאזור 1250 הנקודות כהתנגדות. על פניו, כמו שאנחנו רואים, אין שום שינוי, ובמהלך שבעת החודשים האחרונים המדד לא חורג מטווח הדשדוש שלו. אבל מה שכן קורה, וזה דבר שאמור להדאיג אותנו, זה ההתנהלות על מד זרמת הכסף. מד זרמת הכסף למעשה מתרגם את מחזורי המסחר לעקומה על הגרף, כך אנחנו יודעים אם כסף נכנס או כסף יוצא. מה שאנחנו רוצים לראות למעשה זה בכל פעם שהמדד יוצר שיא חדש, אנחנו אמורים לראות שיא חדש גם על מד זרמת הכסף, דהיינו יותר כסף נכנס בכל פעם. מה שאנחנו רואים שבדצמבר 2012 אכן המדד התנהג בדיוק כפי שהוא צריך להתנהג, ובכל פעם שהוא קבע שיא חדש ראינו שיא חדש במחזורי המסחר. אבל מאז ועד היום שימו לב מה קורה להתנהלות של מחזורי המסחר, שדווקא בכל פעם אנחנו רואים שמד זרמת הכסף מייצר שפל חדש, דהיינו כספים יוצאים באופן תדיר מהבורסה, למרות שעל הגרף אנחנו רואים פחות או יותר את אותה התנהלות. אפשר לראות את הסטייה השלילית הברורה כאשר מסתכלים על שני השפלים שקבעו בזמנו את רמת 1166 הנקודות כרמה התחתונה של טווח הדשדוש, ומה שאנחנו רואים על מד זרמת הכסף פחות או יותר הרמה היא זהה, לכן אין שום חריגה. אבל שימו לב איכן נמצא מד זרמת הכסף עכשיו ואיכן נמצא המדד בפועל. זאת אומרת, למרות שהמדד נמצא ברמה יותר גבוהה מרמת 1166 הנקודות, מד זרמת הכסף מציג שפל חדש של שבעת החודשים האחרונים. זה אמור להדאיג אותנו, מכיוון שמה שקורה בפועל, בכל פעם יוצאים יותר ויותר כספים, ולא מדובר במשקיעים בודדים, מדובר פה למעשה בגופים המוסדיים, אותם אלה שקובעים את המדיניות לגבי הבורסה. האם המוסדיים ייכנסו לשוק או המוסדיים ייצאו מהשוק? מה שאנחנו רואים פה שהמוסדיים קיבלו החלטה והם למעשה יוצאים מהשוק. מה שאנחנו מבינים בכל הסיפור הזה, שכרגע ישנה סטייה שלילית ברורה, ישנה בריחה של כספים, ולכן הכיוון כלפי מטה אמור להיות בעל סבירות גבוהה יותר. זאת אומרת, קשה מאוד לראות את מדד תל אביב 25 פורץ את אזור 1250 הנקודות, כשהתנהלות מחזורי המסחר נראית בצורה הזאת. כל ניסיון של עלייה כזאת יתברר בסופו של דבר כהזדמנות לאותם מוכרים להמשיך ולמכור, ובסופו של דבר תגרום לחזרת המדד לטווחי הדשדוש. הסבירות כרגע שאם תהיה פריצה היא אמורה להיות כלפי מטה ולא כלפי מעלה. אלא אם כן כמובן שמד זרמת הכסף יתחיל להראות שינוי, וכרגע במהלך שבעת החודשים האחרונים אין שינוי כזה. אתמול התרחש אירוע מהותי, אירוע של ארבעת החודשים האחרונים. מדד תל אביב 25 שובר את התמיכה החשובה שלו ברמת 1192 הנקודות. רמת 1192, כמו שאתם רואים, היא הרמה העליונה של פער מחירים פתוח. הפער הזה נפתח באזור הזה, נתמך פעמיים במהלך ארבעת החודשים האחרונים, ואתמול המדד שובר את רמת 1192 הנקודות וחודר לתוך תחומי הפער. אמנם במסחר של 10 דקות האחרונות מדד הגלום המורכב מהאופציות על מדד תל אביב 25 סגר בסופו של דבר מעל רמת 1192 הנקודות. כרגע מה שאנחנו רואים על הגרף, מדד תל אביב 25, אותו אנחנו למעשה בוחנים כאן, חדר לתחומי הפער. מה זה אומר חדירה לתחומי הפער? זה אומר שבסבירות מאוד גבוהה מדד תל אביב 25 יסגור את הפער. הרמה התחתונה של הפער נמצאת ברמת 1182 הנקודות. הוא יכול מכאן לעלות, הוא יכול לעשות הרבה דברים, אבל בסופו של דבר, על פי הסטטיסטיקה, הסבירות מאוד גבוהה, מרגע שנכנסת, חדרת לתחומי הפער, אתה גם תסגור אותו. אני רוצה לעבור כעת לגרף המניות הכללי, כדי להראות לכם את הסטייה במחזורים בצורה הרבה יותר חדה.
זהו גרף יומי של מדד המניות הכללי. אני נוהג להסתכל עליו מפעם לפעם, מכיוון שהוא נותן לי זווית רחבה יותר על השוק הישראלי. אם מה שראינו על מדד תל אביב 25 מהווה מקור לדאגה, הרי מה שאנחנו רואים על מדד המניות הכללי, זה כבר ממש מפחיד. תסתכלו כיצד מתנהג המדד מאז נובמבר 2012. אנחנו רואים שהוא נע בתוך תעלת מחירים עולה, כאשר רמת 937 הנקודות שלו, המהווה כעת רמת תמיכה מאוד חשובה. שימו לב שבעוד מדד המניות הכללי נע בתוך תעלת מחירים עולה, מד זרמת הכסף נע דווקא בתוך תעלת מחירים יורדת. בכל פעם שקבע מדד המניות הכללי סי חדש, מד זרמת הכסף קבע שפל חדש. בכל פעם שהבורסה עולה, הכספים יוצאים ממנה. זאת אומרת, כל עלייה מהווה הזדמנות עבור הגופים הגדולים כדי לצאת החוצה. הדבר הזה ממש צריך להדאיג אותנו, מכיוון שההתנהגות הזאת נמשכת כבר 7 חודשים. לא מדובר על יום, יומיים, חודש. מדובר על 7 חודשים שבהם יש יציאה מהבורסה. אם אני צריך לשקול איפה להשקיע את הכסף שלי, האם בבורסה הישראלית או בבורסות מעבר לים, אז אין שום ספק שלמרות הירידות בארצות הברית, עדיין שווה להשקיע שם. יותר מזה, אם בורסות ארצות הברית הגיעו לשיא שלהם, הרי שעדיין אתם יכולים להרוויח ויפה מאוד גם בירידות על ידי ביצוע שורטים, מה שאין לכם בבורסה הישראלית. בואו נעבור כעת לגרף תוך יומי כדי לבחון יותר לעומק את המגמה היורדת של החודש האחרון. בסקירה הקודמת ראינו כיצד מדד תל אביב 25 חודר ביום חמישי שעבר לתוך תחומי פער מחירים פתוח בין רמת 1207 נקודות לרמת 1214 נקודות, ומרגע שהוא חדר לתחומי הפער הסבירות הייתה שהוא הולך לסגור אותו. יום ראשון הוא אכן סגר בשלמותו את פער מחירים. אפשר לראות שכל ההתנהלות של המדד במשך השבוע הייתה התנהגות של מגמת ירידה קלאסית. בכל פעם קבע המדד שפל נמוך מהשפל הקודם, סי נמוך מהסי הקודם. המדד סוגר, כמו שאנחנו רואים, סמוך מאוד לנמוך השבועי. אתמול בבוקר התקיימה הפקיעה לאופציות לחודש יוני, המדד פקע בסביבות 1192 הנקודות, היא רמת התמיכה החשובה של 4 החודשים האחרונים, רמת 1192 הנקודות, אבל מה שאנחנו רואים מרגע שהמדד פתח ברמת 1192 הנקודות, הוא הפך אותו במשך כל היום לרמת התנגדות. כל היום, כמו שאנחנו רואים, התנהל מתחת לרמת 1192 הנקודות. כרגע יש לנו חדירה ברורה לתוך תחומי הפער, ולכן הסבירות תהיה שמדד תל אביב 25 ירד לאזור 1182 הנקודות כדי לסגור את הפער. כלפי מעלה יש לנו פער פתוח בין רמת 1216 הנקודות לרמת 1222 הנקודות. שימו לב, המדד לא חדר לתחומי הפער, לכן גם פער זה לא חייב להיסגר. מהן הרמות החשובות ליום ראשון הקרוב? קודם כל, כמובן, רמת 1192 הנקודות, אשר תשמש כרמת תמיכה. עלייה של המדד מעל רמת 1192 הנקודות יכולה להביא אותו עד לאזור 1200 הנקודות, 1203 הנקודות. כלפי מטה יש לנו כמובן את רמת 1182 הנקודות, שם יסגר פער המחירים. עוד אינדיקציה למי שסוחר בתוך היום, יש לנו פה קו מגמה יורד. הקו הזה, כמו שאנחנו רואים, נמצא באזור 1195 הנקודות, דהיינו אינדיקציה ראשונה שהמדד חוזר לאזור 1200 הנקודות, תהיה בעלייה של המדד מעל רמת 1195 הנקודות. בואו נעבור כעת למדד הבנקים. בסקירה הקודמת על הגרף התוך-יומי של מדד הבנקים, ראינו כיצד ביום חמישי שעבר הוא שובר את רמת 1160 הנקודות ולמעשה מייצר מגמה תוך-יומית יורדת. ורמות ההתייחסות ליום ראשון היו ירידה מרמת 1155 הנקודות תמשיך את המגמה יורדת, ואילו עלייה מעל רמת 1160 תהווה איתות חיובי תוך-יומי. מה שקרה בפועל, אנחנו רואים כיצד המדד שובר ביום ראשון את רמת 1155 הנקודות, חוזר ביום שני, בודק את הרמה הזאת שוב כרמת התנגדות, ובסופו של דבר אנחנו רואים במשך השבוע, בדיוק כמו מדד תל אביב 25, התנהלות תוך יומית של מגמה יורדת קלאסית. גם מדד הבנקים סוגר בנמוך היומי על רמת 1123 הנקודות. אם ביום ראשון מדד הבנקים יתחיל לעלות כלפי מעלה, דהיינו יבצע תיקון טכני
בגין הירידה האחרונה, אזי רמות ההתייחסות יהיו רמת 1146 הנקודות היא רמת התיקון המינימלי, ועד רמת 1160 הנקודות היא רמת תיקון מקסימלי. אנחנו נראה בכל עלייה במדד הבנקים, כמו גם במדד תל אביב 25, כתיקון טכני ולא מעבר לכך, לפחות בשלב הזה. רמת התמיכה החשובה ביותר של מדד הבנקים היא רמת 1100, שם נמצאת הרמה התחתונה של טווח הדשדוש בו נע המדד במשך שבעת החודשים האחרונים. רמת 1100 נקודות במדד הבנקים זהה פחות או יותר לרמת 1175 הנקודות במדד תל אביב 25. בואו נעבור כעת למדד ה-S&P 500. זהו גרף יומי על מדד ה-S&P 500 לתקופה של שבעת החודשים האחרונים. אם אתם זוכרים, מדד תל אביב 25 דשדש במהלך שבעת החודשים האחרונים, מדד ה-S&P 500 ביצע ראלי ותמשך, כשהוא עולה מרמת 1340 הנקודות ועד לסיוע רמת צי כל הזמנים באזור 1686 הנקודות. עלייה של 26%. מה שאנחנו רואים מתחילת הרלי, אמצע נובמבר 2012, אפשר לראות שבכל מקטע של עלייה הגיע תיקון טכני עבור מקטע העליות האחרון. כך אנחנו רואים פה, ושוב פעם אנחנו רואים תיקון טכני עבור המקטע האחרון, ושוב תיקון טכני עבור המקטע האחרון. מה שאנחנו רואים כאן, זהו למעשה תיקון טכני עבור כל הרלי מאז נובמבר 2012. שימו לב כיצד השבוע יורד מדד ה-S&P 500 ונוגע בתיקון מינימלי עבור כל העלייה מאז אמצע נובמבר 2012. המדד נגע בנקודה הזאת ברמת 1554 נקודות, ומכאן במשך 4 ימים הוא עולה ברציפות. האם מדד ה-S&P 500 חוזר למגמת העלייה כפי שהפיינה אותו מאז אמצע נובמבר 2012? עדיין מוקדם לדעת זאת. סך הכל הסימנים הם מאוד מודדים, כי המדד מתנהג טכנית בדיוק כפי שצריך להיות במגמת העלייה קלאסית. אבל עוד מוקדם לומר שהמדד חוזר למגמת העלייה. כרגע על סמך הירידה, כפי שהוא קבע אותו בחודש האחרון, העלייה הנוכחית תחשב כתיקון טכני בגין אותה ירידה. אם נתקרב לאזור הזה, נוכל גם למדוד מהן רמות התיקון עבור כל הירידה. אם נמדוד מנקודת ה-C 1586 עד לרמת השפל, נוכל לקבל שכרגע המדד תיקן תיקון מינימלי בגין כל הירידה הזאת. תיקון מקסימלי נמצא באזור 1636 הנקודות. ניתן לומר שעלייה מעל 1636 הנקודות תוביל אותו בסבירות מאוד גבוהה לרמת ה-C הקודם, היא רמת 1655 הנקודות, וכמובן שהעלייה מעבר לרמה הזאת כבר תחזיר את המדד לעבר רמת צי כל הזמנים שלו. אני רוצה עכשיו לעבור לגרף המתאר את אחוז המניות במדד ה-S&P 500 שנמצא מעל ממוצע 200. אני הצגתי את הגרף הזה לפני מספר שבועות ואני רוצה לעזור כדי לראות מה השתנה מאז. בסקירה של אמצע מאי בחודש שעבר הצגתי את הגרף, הראיתי מה קורה כאשר מעל 90% מהמניות של מדד ה-S&P 500 עלו מעבר לממוצע 200. שימו לב ל-2010, שימו לב ל-2011, וכמובן אותו סנריו הגיע באמצע חודש העבר. בכל פעם שאחוז המניות עולה מעל 90, מגיע תיקון טכני עמוק. מה קרה מאז? אנחנו יודעים, מדד ה-S&P 500 ביצע תיקון יפה, אחוז המניות ירד השבוע עד לשפל באזור 75. אפשר לראות כיצד הפעמים הקודמות, בכל פעם שנקבע השפל הראשוני, מיד לאחר מכן הגיעה עלייה, שפירושה גם עלייה במדד ה-S&P 500. כך זה קרה פה, לאחר מכן כך זה קרה גם פה, ואנחנו רואים גם פה את תחילתה של העלייה. ברגע שהגרף יחזור בחזרה לאזור ה-90, אנחנו נראה שוב פעם מימוש במדד ה-S&P 500. על סמך הפעמים הקודמות, המימוש הזה אמור להסתיים רק לאחר שקבע שפל הרבה יותר נמוך. זאת אומרת, על פי הגרף הזה, מדד ה-S&P 500 עדיין לא סיים את התיקון העמוק שלו. כשאני מדבר על תיקון עמוק, הוא כרגע ביצע רק שליש או תיקון מינימלי במהלך כל הרלי של נובמבר 2012. תיקון מלא מדבר על ירידה לאזור 1470-1450, דהיינו ירידה של כ-10% מהנקודה שאליה הגיע S&P 500 אתמול. בואו נעבור כעת למדד ג'ק בר. זהו גרף ג'ק בר, גרף תוך יומי 240 דקות.
למדד הזה אין שום קשר לישראל. הוא מורכב אך ורק בכל מה שקשור לחול, ומאפשר לי במבט אחד להבין מה מתרחש בשווקי העולם. הסבר על מדד ג'ק בר תוכלו לקבל בסרטון שמוצג בערוץ היוטיוב שלנו, לפי הכתובת המופיעה כעת בתחתית המסך. על הגרף אפשר לראות את שבעת החודשים האחרונים. כאן החל למעשה הרלי במדדי ארצות הברית, אמצע נובמבר 2012. אפשר לראות שכעת גם מדד ג'ק בר מתקן בערך כשליש מכל מהלך העלייה של הרלי. תיקון מינימלי נמצא באזור 1240 הנקודות, תיקון מקסימלי באזור 1180 הנקודות. בואו נתקרב לחודש האחרון. אפשר לראות את הרמות החשובות. הראשונה הייתה רמת 1258 נקודות, שמרגע שנשברה, העלתה את הסבירות שהמדד הולך לתיקון עמוק יותר, והמדד נעצר רק באזור 1230 הנקודות. והרמה השנייה, רמת 1270 הנקודות, הייתה רמת תמיכה במהלך השבועיים האחרונים. אפשר לראות שהמדד יצר פה דשדוש בין רמת 1310 הנקודות לרמת 1270 הנקודות. אפשר לראות שכאשר הוא שבר אותו, הוא למעשה יצר מגמה תוך יומית יורדת, הוא חזר לבדוק אותו הפעם כרמת התנגדות. כרגע המדד הגיע עד האזור הזה, אזור 1270, לכן הרמה הזאת מאוד מאוד חשובה כרגע למסחר התוך יומי. אני מציע לכם לעקוב אחר מדד ג'ק בר עד לסגירתו היום ב-11:30 הלילה, כאשר מה שחשוב שמדד ג'ק בר לא יסגור מתחת ל-1270. סגירה של המדד מתחת לרמת 1270 תעלה את הסבירות שהמדד אמור להמשיך את מגמת הירידה כבר ביום שני הקרוב. סגירה של המדד מעל רמת 1270 הנקודות תעלה את האפשרות שהמדד ממשיך את התיקון העולה, כאשר הרמה הבאה שלו תהיה רמת 1288 הנקודות. עד כאן להיום, אני ג'קי ברוך, תודה רבה שהצטרפתם אליי, נתראה בסקירה של ה-19 ליולי, דהיינו בעוד 3 שבועות. אני מאחל לכולכם חופשת קיץ נעימה ולהתראות.